מה קורה אנשים? אז מה קורה אנשים? אנחנו בעוד פרק של The Crazy Pig. אני ראי, וזה זיו. נכון. אנחנו בפייסקאמפ, הפעם ראשונה. אנחנו בעצם נעשה את אתגר הצחוק. נכון. מי שצוחק מהסרטון, חוטף בפרצוף את מיניונים. זה בעצם מיניון. מיניונים. כמו שזיו ציין. מיניונים. ואנחנו נחזור אליכם כשנהיה ביוטיוב. זה לא מצחיק בשיט. זה רק טיפה מטריד. לא מוזר. זה פשוט עלוב. טוב, זה היה הצחוק שלי. זה לא כזה מצחיק, לא מבין למה הוא כזה... אני לא יודע, פשוט צחקתי וזיו, תן לי את המיליון לפרצוף. זה קוראים ראש פטיש. טוב, אנחנו נחזור אליכם כשנהיה ביוטיוב. טוב, הנה אנחנו פה. העברנו את זה טיפה קדימה. זה מוזר. העברנו את זה לסרטון הבא פשוט, לא דילגנו על הסרטון. וזה לא מצחיק, לא מגניב זה. וואו, כמה פעמים אני ראיתי את הסרטון הזה, זה מצחיק. עמדי סרטון. לא, עושים אותו, בדיוק. זה כבר יורד מהגדר. אני רואה שאני מתאפק. לא מבינים כמה אני מתאפק לנו מתפוצץ. זה היה בסדר. חלש כל כך. למה? זה לא הכי חמוד בעולם. זה לא ראש את זה. זה יותר מלחיץ יותר. אילומינטי. חלש. זה חזק. צחקת. לא צחקתי. זה לא צחוק. זה חזק אבל. טוב, בגלל שזה היה גרוע וקצר, החלטנו לעשות עוד אחד. אנחנו לא מבטיחים שנעשה את הכל, אבל נעשה את הכל. אני פה יודע מה יקרה, ראיתי את זה 100 פעמים. טוב, גרוע ראשון. אני חושבת שזה למה אנחנו הולכים קשור להחלקה או משהו? אני כבר יודע מה שקורה. גם אני. סגווי, דבר שאני מתי שנולי. עכשיו הוא יפול להם מצלמה. אוקיי, הוא נשבר חברים. הוא נשבר. טוב, נשברתי עוד פעם. הוא חלש. אני מחכה שאתה תשבר. אני משהו קריטי. אני מוכן לקבל את הבוב. אוקיי, עוד לא. מוכנים? זה מיניונים. רק זה גרוע. מיניונים. אוקיי. 3, 4.
טוב, ונחזור לסרטון. אוקיי. טוב. זה לא אחי. עכשיו הוא ייפול, נכון? וואטשה. הוא צוחק. ראי שגם אתה כזאת לא תאמין. גם אני. נכשלתי, נעשה את זה עוד פעם. חלש, חלש. חלש, חלש. גרסיאס? עכשיו זה יפגע בו חזרה, נכון? מה? שמרת החלום. I wouldn't do that if I were you. Oh! God. זה חלש רצח. Oh my God! Oh my God! Go ahead. זה חלש, זה חלש, זה פשוט גרוע. By the way, I'm on the back deck. What? מה? Oh gosh. לא הבנתי. בחרנו בהכי גרוע. Oh, dude, are you okay? אני לא ארביץ היום לזיל בקצב הזה. עכשיו הוא ייפול, נכון? זה גרוע. עכשיו זה ייפול עליו. הכל כאן נפלו נפילה. אז תפרימה אליו. אני הכי חזק. עכשיו נעזוב את זה וזה ייפול עליו, נו באמת. תראו אותי! הוא כמעט נשבר אותו, כמעט. כמעט. זה לא. הם פשוט גרועים. Oh, bummer. אני אף הרבה זמן לפה. How high do you want to go? Okay, ready? עכשיו הוא יקפוץ על המזרון שהילד הזה עליו, נכון? 2. נשבר. זיו תשבר. אני מוכן. אתה עומד להפוך את צהוב אחרי האתגר הזה. הוא עומד להפוך למיליון. כי הוא די חטף 10 מיליונים בערך. אוקיי, are you ready? No. Are you? אוקיי. טוב, הנה כמו שאתם רואים. וואו. נפל לו הכדור והוא ניסה, וואו, מצחיק. קורע. You having fun, Gibson? אאוט. אתה כבר נשבר. ג'ינג'י! תצטרף. like my school, I like anything. I like my dad, I like my cousins, I like my aunts. מה מתחבא לו מאחורי זה? זה רק דם. Let me show you Uranus. חייכתי. Okay? אסור לחייך? אסור לי? There's Uranus right there. See it? You see it? Dad was my anus. מה זה? אוקיי, הוא נשבר, הוא כזה גרוע. האמת, נשברתי, אבל רק אחרי שהוא נשבר. מה? זהו. טוב, זה החוק. רגע, אחד. מה? חס וחלילה. מה? כן. תוריד את הידיים. זה תעשה. תיכנס למצלמה. בובי, זה היום הגדול שלנו. תוריד את הידיים. אבל בכלל לא מגיע די, נו. לך. לא פייר. תביא. בכלל לא היה אמור להיות לך, אני מביא לך 2. לא, אתה מביא לי אחד. אבל מגיע לך 2. מביא לי... אוקיי, זהו. אוקיי? נעשה. Say your prayers to Jesus over. עשית הכל משהו? Hello. פרופית. How are you people? After תגיד לי, למה אתה כזה גרוע? למה? Let him know. רגע, נחכה אחרי זה.
חברים, יש לי מזל שלא הלכתי על משהו עם מילקי שאמרתי בהתחלה. אמרתי הראשון שמרוקנים עליו כזה של מילקי. אמרת על מילקי שלם, איזה מזל שזיו לא הסכים, תודה לאל. תשמע, היה ששופכים לי דברים על הראש. טוב, אנחנו תכף. ואוקיי. עכשיו הוא ייתן לי את המכה, יאללה, אני מוכן. זה יום הכי חזק עכשיו. לא! עם הנקה. די! זה לא כל כך חזק. אנחנו נחזור אליך. תגידי, אתה כל כך חלש, די. עזוב, זה נעצור. מה? הנה. הוא חתיכת חלש. נו כבר! אז הוא הולך לכתוב את זה שוב, והפעם מהאזור הזה. היי, אני חייב לך. לא חייב לי כלום. עשית לי יותר מאחד. ממשיכים. 2, 3. לא, אני עשיתי לך 3. אתה עשית לי... הוא יכול את היוונים, אה? לא חשב על איזה שהוא קשה. Don't write on that. אתה כזה גרוע. אתה גרוע. טוב, זה היה הסרטון שלנו היום. לסיום אני אתן מה שמגיע לסיום ייתן לי את זה בראש. ואתה... ואם אתם אהבתם את הסרטון, תשאירו לייק ותכתבו בתגובות. נעשה עוד אתגרים. אם אתם נותנים 10 לייקים, אנחנו עושים עוד אתגר. אוקיי, אז זיו, תן לי ונגמור את זה. נגמור את זה. אין בעיות. הפעם בגלל שזה האחרון, סלמת. אני עושה את זה בעוצמה הכי גדולה שאפשר. אתה מוכן לזרי? לא. זה מה שלך. אוקיי, לא הוצאתי טוב. זוז שנייה, זוז, אחורה. נו כבר. אלוהו אכבר! תחטוף חרא. זה הסרטון שלנו היום, ויאללה ביי.